להגיד שלום לאורח כאן שנמצא איתנו, רפי בן חכון, שלום. רפי, אתה צלם שבין היתר צילמת אתמול את התמונות של כמה מהחטופים חוזרים ומתאחדים עם משפחותיהם. בוא נראה כמה תמונות של איתן הורן, של מתן אנגרסט ועומרי מירן. ואם אתה יכול קודם כל פשוט לנסות לתאר גם את החוויה שלך, אבל גם מה אומר המפגש הזה, שאנחנו רואים אותו דרך חדשה. כן. ואתה ראית אותו דרך חדשה אמנם, אבל היית שם. נכון. אז אתמול באמת חוויתי משהו שלא שוכחים. עמדתי שם עם המצלמה שלי, לתעד רגעים מאוד מאוד היסטוריים, חשובים, מרגשים, שלנו כעם. וזה תמונות שישארו איתנו לנצח. התפקיד שלנו כצלמים זה לתעד את הרגע, לתעד את הרגש. כל הפאנל פה, חברים עיתונאים מנוסים ויודעים את העבודה. אז התפקיד שלנו באמת גם להיות עדים לאירוע מאוד מאוד משמעותי בהיסטוריה שלנו, וגם לא להפריע כמובן לסיטואציה, והרגש שם הוא משהו שקשה לתאר. אתה פשוט עומד עם המצלמה ואתה דומע. תגיד, שאלה שנורא העסיקה אותי כל הזמן. זאת אומרת, אני מניח שהם מאשרים את זה. נכון. אבל תמיד יש איזו תחושה שאולי אנחנו פולשים פה לאיזה רגע נורא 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 אינטימי. נכון. אישה מחבקת את בעלה אחרי שנתיים, אמא מחבקת את בנה אחרי שנתיים, עוברת במחשבה, אתה יודע, אולי הם באיזה מין סיטואציה שהם לא באמת מודעים. נכון. והם אומרים כן, ואחר כך, אתה יודע, אתה שם... הכל נעשה בהסכמה מלאה. כן, ברור. בידיעה שלהם. לא דיברתי מבחינה משפטית. לא, מבחינה רגשית, הכל נעשה בהסכמה, והרגע עצמו הוא נורא אינטימי. פשוט אין שם הרבה צלמים, זה רק אנחנו והם, ולוקח קצת זמן עד שהחטופים מגיעים, ואז הדלת נפתחת, ואז כל הסערת רגשות הזאת גולשת לתוך הסיטואציה. לא רדו את הידיים עם משקל כזה של מצלמה? כן, האמת שכן. אתה רואה, זה רמת פיקוד, הוא מתעניין באמל"ח. יש כאן אמל"ח, ואני אתראה איזה משקל, זה כבד, אתה מתרגש. נראה לצופים בפרופיל, הצופים יראו את זה בפרופיל, תראו את ה... כן, האמת הבמאי אומר לי להרים את זה, אתה חושב שאני יכול להרים את זה ביד אחת? רפי, תרים את זה. בטח. כן, אם אני נוסע. כן, זה הציוד שלנו, זה האמל"ח שלנו, איתו אנחנו מתעדים את ההיסטוריה ואת הרגעים היפים של מדינת ישראל. תגיד, בכל זאת רגע אחד שנחרט אצלך בזיכרון, מאלה שצילמת אתמול, איזה רגע שאתה... הרבה רגעים, אבל מה שבאמת, ברגע שהדלת נפתחה והמשפחה של מתן אנגרסט פגשה אותו לראשונה, זה היה רגע מטלטל, זה היה רגע עוצמתי שאני פשוט עכשיו מתאר לך את זה והכל חוזר. למה? זאת אומרת... מה שם היה עוצמתי במיוחד? אני נורא התחברתי לאחים שלו, יש לו אח קטן חמוד כזה שככה... פלפל, נתתי לו לצלם במצלמה שלי, ניסינו ככה לשבור את הקרח, ואז באותו רגע שהדלתות נפתחות, סערת רגשות שמתפרצת, ודמעות, וקריאות שבר, וקריאות שמחה, ואני שמח שהפעם אנחנו מצלמים את החלק השמח של העניין. שימשיך ככה. תגיד, אתה נשאר שם קצת אחרי שאתה גומר לתקתק את המצלמות? כי אני תמיד שואל, מה הם אומרים בדקות הראשונות? כאילו, יש את החיבוק, וחיבוק לא צריך מילים. אבל מה מדברים שם? למעשה אלו הרגעים הכי אינטימיים של המשפחה, שאתה שומע את הסמולטוק שלהם. אלו הרגעים המעניינים באמת, דרך אגב, כמו שאתם יודעים. הרגעים האלה של הנשימה, של הרגע אחרי, אני תמיד דואג להישאר שם. מבקשים לראות את התמונות אגב בזמן אמת? חלקם? כן, וכמובן שאנחנו מכבדים את זה, וכל דבר שיצא לפרסום עבר דרך אישורם. כן, עושים את העבודה ברגישות מלאה, וזה התפקיד שלנו. רפי בן חכון, מי שהיה עד למפגשים של כמה מהחטופים משפחותיהם, תודה רבה. תודה רבה לכם. נקפוץ רגע מעבר לים, אבל בנושא מה לעשות, איכשהו גם קשור אליך,